Evet bu. לעבור? תנסה להרים את הרגל ולראות מה קורה. תנסה להרים את הרגל. אפשר להרים אחורה, והאם הצלחתם? לא. אסטרטגית. רגע. אנחנו לא נצא מזה בה. אם תעשו ככה, תמתחו. אתה מתעדק לנו על הידיים. לא, לא משנה להתעדק. אם את עושה נכנסת מפה, אז תנתחי. לא, זה לא... זה דרך שהיא לא... אני חושבת שזה משהו קשור לשנינו לאות שצריכות להיות. ככה? זה סתם כדי להטות אותנו. תעשי ככה. משהו. שמי שעשה ככה. אה, כן. הנה, אתם עושים ככה, ואז אתם עושים משהו ב... כן. כזה. ומנסים למצוא דרך לזה. זה לא סבתא סורגת. רגע, רגע. אבל משהו באזור. לא, באמת, אתם אולי יכולים... זה, אם אתם עושים ככה, אתם שוברים לולה. מה? אה, ואז אני נכנס. ואז אני אקשר אותו. לא, באמת, תנסו אבל משהו עם כזה דבר. דמים יש ספריים. תקרא לדודו, פרייר, תקרא לדודו, פותר לך כבר, גמרנו, מה אתה צריך? זה לא יעבוד לכם, זה לא יעבוד לכם. אם את זה אני... זה לא יעבוד לכם. למה, אם הוא מעביר את זה מאחורי הגב שלי? אה, לא. מה זה עוזר? שלי? לא. תעשו רגע משהו עם הלולה, תעשו שאחד יעשה ככה, צד השני... יפתח. תתרפא את זה, אתה לא צריך להחזיר. ו... תקדמי את זה. אם אתה עשי ככה, הלוך ושוט, זה לא יעשה כלום. אם היא תיכנס פנימה, זה לא יעזור, היא תחזור לאותו מצב בסוף הסיבוב. נכון, אבל אם שמים את זה ככה... אז סתם יהיה לנו סבתא סורגת. לא, באמת, תנסו אזור סבתא סורגת, משהו עם סבתא סורגת. זה לשבור לולה, צריכה איכשהו לשבור, את עכשיו בעיגול בתוך עיגול. אני יודע. אז את צריכה לצאת מהעיגול בתוך עיגול, איך את עושה את זה? את שוברת את העיגול. ככה אני לא חושב שאת תצליחי, ככה את עושה נראה לי קשר. זה משהו כזה, משהו כזה. שאתה חוסמים ככה, ואז צריך לראות איך... מושכים בכל הכל. יש לנו תוכנית, אז אני מראה לכם את ה... אולי גילי. הגיל לא מכיר. אז מה? אתה רוצה להמשיך? ביי. אני רוצה להמשיך. יש תוכנית. בסדר, חבל. אנחנו בצד. אני לא רואה. שלך עליי. מה לא עושים שום יותר, שום דבר מה זה? רגע, לא צריך רגליים, לא צריך רגליים. זה לא צריך רגליים. לא, לא, את תכנסי. תחשבי רגע, לא צריך מתוח, מתוח את לא תעבדי. רגיל, אם אני עושה... אם אני עושה ככה, זה המצב שלך. אני חוששת פתעת. ברגע שאני עושה ככה... רגע. לא ככה. אז מה? כאילו, תתכופפי רגע, תתכופפו. ואז כאילו תיכנסו בתוך הטבעת של מישהו בתוך של השני. לא. איך? כן, כנס עוד רגל. עכשיו, לא. זה לא עזור. אבל רגע. זה יותר די תנועה, זה צריך להיות תנועה ממש קטנה. שבי ככה כבר, זה לא משנה. זה לא משנה.
כן, רגע. לא משנה. זה היה צריך. אם אני עושה... זה כבר 10 דקות. את יכולה להפסיק. אנחנו לא רק שתדעו את הזאת. ככה. זה הזמן לבדיחות על גיטריסטים. ובכן, שני מוזיקאים ומתובב מרזה לבוא. אני אמצא היום על הווידאו. מי שלא יודע, זה שחצי מהזמן הכלי לא מקוון ובחצי השני מכוונים את הכלי. אני אשתה לך לעשות את זה.